הלו, וברוכים הבאים ל"היה מנוע", תוכנית 001 של פודקאסט על כלי רכב מבית רפי, רשת פודקאסטים ישראלית. אני ניר חורש, והרבה מאוד זמן שחיכיתי לעשות את הדבר הזה. ואז שאני זוכר את עצמי, אני אוהב כלי רכב, כל כלי רכב. זה יכול להיות מכוניות, מטוסים, אוניות, רכבות. אם יש לזה מנוע, אני, אני בעניין. הייתי מנוי לעיתון אוטו, מוטו, הגה, ראיתי סרטים על מכוניות, הייתי בתערוכות על מכוניות. אני, מאוד, אני גם ה-go to guy לתחום המכוניות כבר מלא שנים בקרב כל מי שמכיר אותי. אתם מכירים, יש לכם גם אחד כזה, כאילו בחבר'ה, אולי זה אתם, אין, אין לדעת. אה, לאורך השנים עולם הרכב מתקדם במהירות איטית הרבה יותר. מעולמות טכנולוגיים מקבילים, כמו לדוגמה מה שקרה במחשבים, והאינטרנט וכל הדברים שקרו מסביב בעולם. אפילו עולם הטיס עבר ממנועים, מנועי בוכנה למנועים סילון ומנועים רקטיים, יש שם כל מיני אפשרויות. ובעולם הרכב הכל קורה לאט יותר, אנחנו עדיין בגדול עם מנועי ברעה פנימית, ורק עכשיו מתחילים לדבר על מנועים חשמליים. חלק מזה נובע מ... כיוון שיש רגולציה שמסרבלת ו וקצת מגבילה את מה יצרני רכב יכולים או לא יכולים לעשות. חלק מזה נובע מהעובדה שמדובר פה בחיי אדם, בסדר? זה לא אייפון חדש, אם יפקששו משהו עם המצלמה או עם האנטנה, כמו באייפון 4, כשיחזיקו את הטלפון לא טוב, לא תהיה קליטה, לא, אז לא תהיה קליטה, אז תתנתק שיחה. במכוניות, אם עושים פדיחות, וכמו שמדי פעם קורה, לא יודע, את האירוע עם הברקסים, לא את האירוע, את התקלה עם הברקסים של טויוטה, שבה נהרגו אנשים. ולכן שם צריך להיות הרבה יותר זהירים כשמתקדמים, סייקלים של המוצר ארוכים יותר, וזה גורם ל... זה זה שבסופו של דבר מכוניות משלושה שלושים מכוניות מהיום נראות די דומה מכוניות של אני לא יודע מהמודל T ועד היום כן השתנה קצת העיצוב יש עוד אויזורי בטיחות אבל זה איבזור בבסיס מדובר באותו דבר בעצם במאה השנים האחרונות אני חושב מאז תחילת עודן הרכב אולי בעוד רכב הראשון של קארל בנץ היו שלושה גלגלים ואחר כך בא רביעי מאז שהם התחילו עם ארבעה גלגלים זה. פריטים עד שתסיים פרודקט. בין זה לבין מזדה שלוש של היום uh, יש המון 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 דמיון. Uh, מנוע ברה פנימית בבסיס של הכל נהג מאחורי ההגה. Uh, כבישים היו די דומים כן, השתכללו כן יש מחלפים יש נתיבים יש uh, אבל זה אותם כבישים. Uh, מאז הרומאים שהיו רוכבים המגלות וזוסים שם אז אנחנו. זה טיפה הרחבנו, זה חלק יותר, אבל אנחנו נוסעים על כבישים, זאת אומרת הקונספט הזה הוא אותו דבר. אז סך הכל הרבה דברים לאורך המון זמן נראו אותו דבר, אבל עכשיו אנחנו נגיעים לתקופה שיש נקודת מפנה משמעותית, ולא רק בעולם המכוניות. אם מדברים על מכוניות אז אנחנו רואים יותר ויותר חש... מכוניות חשמליות או היברידיות אבל ללא ספק הולכים לשם ולא מזמן הייתה הכרזה של פורד אני חושב אבל אני לא בטוח לא אולי של וולבו שהחל מ-2040 נדמה לי אם לא ייצרו יותר מכוניות עם מנוע בעירה פנימית שזה הכרזה מאוד משמעותית כי ל-petrol שזה הגדרה לאנשים שמאוד אוהבים רכב. פטרול זה מהמנוע בעירה פנימית, כן? זה, זה מה שאנחנו אוהבים במובנים מסוימים. אז לקחת את זה מעולם הרכב זה קצת להפוך אותו למשהו אחר לגמרי. אבל מה שיותר משמעותי זה לא הנושא של המכוניות החשמליות כמו המכוניות החכמות. אנחנו שומעים על זה המון, ואם המכוניות יהיו מספיק חכמות, ייעלם הנהג. ואם ייעלם הנהג, אז מה בעצם המכוניות יהפכו להיות... עבורנו, מה התפקיד שלהם בחיים שלנו. זה הולך להיות משהו אחר לגמרי ממה שזה היה, ואנחנו עכשיו בעיצומה של המהפכה הזו. גם בעולם הרכבות יש התפתחויות מעניינות. היו את רכבות הקליע היפניות שכבר 10-20 שנה שנוסעות 300 קמ"ש, וזה הרבה יותר מהר מהרכבת מחיפה לתל אביב. אז כן, זו הייתה התקדמות טכנולוגית מסוימת, וכן, יש את הרכבות שגם הן אגב נוסעות עם חשמל ולא בהכרח עם מנוע דיזל, שזה גם התקדמות מהקיטור, אבל עכשיו אנחנו מתחילים לדבר על ההייפר לופ, שזה איזשהו פורמט חדש של רכבות בתוך צינור עם ואקום, שמרחפות על מגנטים. בעצם זה שיש את הריכוף על מגנטים מוריד חיכוך, וזה שאין חיכוך עם האוויר בגלל הוואקום מוריד עוד יותר חיכוך, ומאפשר להם להגיע למהירויות משמעותיות הרבה יותר. אז נכון שבשלבי הטסטינג, אבל הטסטים מצליחים, ופתאום יש דיבורים על רכבת מניו יורק לוושינגטון, ב-29 דקות ממרכז העיר למרכז העיר. והדבר הזה הוא לא רק שהוא מהווה איום על הרכבות כפי שאנחנו מכירים אותם היום, זה איום על חברות התעופה. 29 דקות ממרכז ניו יורק למרכז וושינגטון דיסי, זה משהו שאף חברת תעופה לא מסוגלת להתקרב אליו אפילו. אז זה עולם הרכבות וגם בעולם התעופה יש דברים שקורים ומאוד מעניינים אוקיי. גישות השונות של איירבס מול בואינג ב 787 השקט החסכוני והיעיל יותר לעומת האיירבס A380 שמסוגל להסיע יותר נוסעים בכל טיסה למרות שאחר כך איירבס הוציאו גם את ה-A360 נדמה לי שגם הוא יותר דומה ל 787 Dreamliner ואז בואינג הגדילו את ה 7478 לעומת ה 747400. שהיה עד עכשיו, כך שהוא יוכל לעשות יותר נושאים, אז הן בעצם הולכות אחת לכיוון השנייה, כל אחת מהזווית שלה. ו-F-35, אם אנחנו מדברים על מטוסי קרב, דורות חדשים של מה שהם מביאים, ויש ספינות טילים שהן לא מתגלות על ידי רדאר, ועכשיו הייתה הכרזה על ספינה שהיא בכלל אוטונומית לחלוטין, ואז אילון מאסק הזכיר לנו שה... האסדות שעליהן נוחתים הטילים של SpaceX, גם הן בעצם אוניות אוטונומית לחלוטין, וזה כבר קיים. ואז אם הזכרנו את SpaceX, אז עולים טיפה מעל לתחום המטוסים, מגיעים לחלל. וגם בתחום הטילים והחלליות והלוויינים קורים הרבה שינויים דרמטיים שלא קרו המון המון שנים. עם פרויקטים שאפתניים יותר שאולי מטרה שלהם זה לקחת את האנושות לירח סליחה למאדים אבל בדרך יש פה המון המון כלי רכב סופר מעניינים שעוברים שינויים מאוד גדולים אחרי המון שנים של יחסית קיפאון אני לא יודע קיפאון הוא קצב התקדמות התקל... איתי אבל זה זה מה שקורה גם בחלל בקיצור עולם התחבורה הופך להיות. כאילו יותר טכנולוגי, יותר ממוחשב, ולכן הוא מאמץ את הקצב, או מקבל את הקצב של עולם המחשבים והגאדג'טים, הקצב ההרבה יותר דינמי ומהיר הזה, ובאמת חלק מזה נובע מזה שאת העדכונים היום לטסלות חדשות, נגיד, באמת הם עדכוני תוכנה יותר מעדכוני חומרה, כפי שהיה עד היום, שמרגע שהרכב יצא מהמפעל, פחות או יותר זה מה יש, אז היום לא, מרגע שטסלה יוצאת מהמפעל, היא ממשיכה להשתפר בעזרת עדכוני תוכנה. Um, אני מערבב פה מלא דברים רק כדי להבהיר שזה עולם עצום, עולם כלי הרכב וכולו מעניין אותי ולכן אני אשמח לדבר על כולו. כנראה אני אדבר על מכוניות יותר מאשר על כל כלי תחבורה אחר כי הן משמעותיות יותר בחיי היום יום של כולנו וקורים שם השינויים אולי הכי משמעותיים כרגע, אבל זה הולך להיות uh, מעניין בכל מקרה. בהמשך אני אשתדל להביא אורחים שונים עם נגיעות שונות בתחומים שונים, שוב פעם, בתחומים שונים של רכב. אם יש לכם רעיון לאורחים בתחום, אני אשמח להמלצות. ואני לא הולך להתחיל בהכרח בסדר הכרונולוגי, אוקיי? לא בהכרח אנחנו נתחיל את הפרק הבא מ-1900 או 1893, כמה, 83, ולאט לאט להתקדם עם עולם הרכב. סבירות גבוהה שאני אתחיל דווקא מהסוף, נתחיל דווקא ממכוניות חכמו, חכמות ואוטונומיות שזה מה שקורה עכשיו, אבל אז משם נסתה כל פרק יהיה על תחום אחר, אני אשתדל לפחות. מי תשתיות והכבישים עצמם, אוקיי, ומה ההשלכות שלהם על עולם הרכב, עד החשיבות של בטיחות בעולם הרכב, ארבע על ארבע בארבע, בארץ ובעולם, אופנועים, אנטיקות, לוויינים, לא יודע, הכל. אז זה היה בעצם פרק האינטרו לפודקאסט שנקרא היה מנוע, זה בסימן שלה היה מנוע, ואני ניר חורש, פשוט פעם מבית רפי, וברוכים הבאים, ואני מיד מסיים את זה ועובר להקלטה של הפרק השני, אז ניפגש בקרוב. ביי.